בחרתי לנגן את היצירה הזאת, פסקליה של הנדל, ואני לא במקרה פתחתי בשקון של באך. יש לזה משמעות מבחינת המלחינים האלה, שהם מלחינים שנחשבים למלחינים של תקופת הברוק. בתוך ההנחיות שקיבלתי בתקשורים שלי, הם כיוונו אותי, בלי שאני ידעה בהתחלה, ואחר כך הם הסבירו לי גם למה הם כיוונו אותי לתוך היצירות האלה. בתוך היצירות האלה יצאו המון דברים מאוד מאוד משמעותיים. אז אני אספר לכם שבגיל 7 אני נלקחתי לאולפני כל ישראל הרדיו, להקליט וללמד שירים בשידור חי. ומהזמן הזה בעצם אני הייתי על במה מקצועית באופן קבוע. פסטיבל הילדים, הצגות ילדים, 2 סרטים, מקהלת צדיקוב, למי שזוכר, הייתה מקהלת הזאת. כן. סולנית של להקת הנוער עובד ולומד, הופעות בחו"ל, כישרונות צעירים, פסטיבל הזמר החסידי, שעשיתי אחר כך איתו סיבוב הופעות של 3 חודשים בארצות הברית מחוף לחוף, מקסיקו, קנדה ואירופה. וכל זה היה לפני שהתגייסתי לצה"ל. ובעצם ממש עוד כשהייתי שם בארצות הברית קיבלתי טלפון שאני מגיעה להתגייס, ואני ישר משתבצת בלהקה צבאית, אפילו לא בחנו אותי בעצם, לא עברתי. שלפו אותך. פשוט הגעתי לשם, הייתי סולנית הלהקה, הלהקה נקראה ערב שירי אלתרמן, כוכבים בחוץ. היו להקות, אבל רפול שהיה אז, ועכשיו תדעו פחות או יותר בת כמה אני. וגם כל הלהקות ביחד היו מתאספות, וזה נקרא מקהלת צה"ל, ומקהלת צה"ל הופיעה באירועים ממלכתיים. ואני הייתי גם סולנית של מקהלת צה"ל. אני השתחררתי מהצבא, וישר נכנסתי לתוך הפקה מחזמר אברהם אחד, אם מישהו זוכר, זה היה עם ריקי גל ואריק סיני, הפקה מאוד גדולה וככה מאוד רצינית. ואחר כך הופעתי 1.25 שנה עם מוטי גלעדי בתוכנית שלו רבותיה ההיסטריה חוזרת. ואחר כך עשיתי עוד כמה דברים, אבל בעיקר גם הייתי סולנית של להקה שהופיעה באירועים, יותר בקרב אוכלוסייה גרוזינית אריסטוקרטית. כן, אז אני גם ידעתי לשיר בגרוזינית וגם ברוסית. קיבלת מלא דולר. כן. האמת שרציתי לשאול אותך משהו נשאר. מלא דולרים, מלא, כן. תשאירי משהו בגרוזינית. כי זה... כן, אחר כך. כן. אוקיי. את יודעת? מבינה? סתם. לא. אוקיי. אני לא צריכה להבין. כן, לא. היית שמה את הכובע הזה. אני אשיר. ובעיקר בעצם היינו עושים אירועים באוסטריה ובבלגיה. ממש היה קו מאוד מאוד... בבלגיה יש הרבה. כן, וגם באוסטריה. הרבה לקוחות שלי משם. בבלגיה באמת הרבה יותר, נכון? גרוזינים. כן. הם מגיעים לארץ במיוחד בשבילי. גרוזינים? כן. שהאישה שלו בדיכאון, הוא אומר לה, גרוזינים. אבל לא רק, תקחי מהטוס תרבי, תחזרי בן אדם. זה היה די דומיננטי, למרות שגם הופענו כמובן עם קהלים אחרים, אבל זה היה די דומיננטי. ובעצם הדרך הטבעית שלי ללימודים הייתה להמשיך ללמוד מוזיקה. סליחה. אז במקביל להופעות האלה, אני גם הייתי סטודנטית לחינוך מוזיקלי, ואני ידעתי שאני לא רוצה ללמד מוזיקה במסגרת של החינוך הקונבנציונלי. הרגשתי שאני רוצה לעשות את זה בדרך שלי, בדרך אחרת, ובמקביל להופעות היו לי כאן בבת ים 180 תלמידים ב3 מרכזים קהילתיים סמוכים. לימדתי פסנתר, אורגניות בקבוצות, חליליות בקבוצות, ריתם מוזיקה ומוזיקה, ואפילו זכיתי להיות המורה מצטיינת, זכיתי לביקורו של יצחק נבון שהיה שר החינוך, שהגיע ממש באופן מיוחד לראות את הפרויקט הזה של 180 תלמידים. וככה אני בעצם תמרנתי בין הופעות, קבוצות למידה, שיעורי פסנתר. פשוט הייתי מגיעה עם הסמסונייט שלי, שבתוכו בגדי הופעה, למתנסים, מלמדת, מסיימת, הולכת ללמד
שיעורי פסנתר, מסיימת, היו באים לקחת אותי להופעה, נוסעת להופעה, חוזרת הביתה אחרי שהולכים לכל מאורע ירושלמי, לא משנה באיזה מקום בארץ הופעתי, חייבים לעבור למחנה יהודה, וככה זה היה. תראו, האמת היא שאני הכנתי עכשיו ככה איזשהו קטע שרציתי שנרקוד ביחד. בא לכם? איזה שאלה. אז אוקיי, אז עכשיו ככה, זה מקצוע. שנייה. את הבייבי דול. שנייה. אנחנו נעשה משהו בעצם, הריקוד שאני ככה כיוונתי אליו, זה מכיוון שפתחתי את הסיפור במקום הזה של הילד המיוחד, שמסתכלים עליו מצד אחד מאוד בהרצה, אבל מצד שני מאוד מפריעים לו לתוך העולם שלו. ואגב, זה לוקח אותי עד היום למקום שהפרטיות שלי מאוד משמעותית לי. אני ממש פנאטית לפרטיות שלי ולחופש שלי. אף פעם לא הבנתי למה, רק כשהתחלתי לחפור, הבנתי למה אני כל כך ככה קנאית לפרטיות שלי. ועדיין אני חושבת, גם עם ילדים מיוחדים, וכל אחד הוא בעצם מיוחד, צריך לאפשר לכל אחד את המקום של המיוחדות שלו, אבל לתת לו את הספייס שלו, לתת לו את המקום שיכול להביא את העולם שלו לידי ביטוי, ולא באמת לחנוק את המקום הזה. אז הריקוד הבא זה טרנטלה, נפוליטנה, שאנחנו נלך לרקוד, וכשנסיים את הריקוד אז נחזור לשבת כי יש המשך. ובעצם מה שקורה במוזיקה הזאת זה, אנחנו נעשה מעגל, ואני כל פעם מזמין מישהו אחר להיכנס לתוך המעגל ולרקוד את הריקוד שלו, שבפזמון אנחנו פשוט נרקוד איתו ביחד. אוקיי? איזה מזל.